אצלך שם? Я хуже рожу уже надоело. אני לא גזענית או משהו כזה, אבל זה מעצבן שמתי שאנחנו במצב של מלחמה, של ביטחון חרא, אנחנו נסתכל בהן, הם יעופו לארץ שלהם בחזרה. לא יעופו, הם הלכו להילחם, מה חושב? מה בונות? זה לא חתום אצלם בהסכמים של לא, אין להם איתם שום הסכמים, הם מתים שיתנו להם פה איזשהו סטטוס ממש לא, אני דיברתי עם המון סודנים באנגלית והם אומרים לי I love my country I'm don't loving this country, ככה הם מדברים. נו, אז שילך אם הוא... אמרתי לו, so why are you here? אז הוא עושה לי I want to stay alive. נו, אז צודק. הוא לא צודק? זה מעצבן, אבל אתה יודע, זה מעצבן. גם אני רוצה להישאר בחיים. נו, אז מישהו... רגע, מי מאיים עליי? אמרתי, הסברתי לו, אנחנו, במדינה הזאת הגענו מכלום. מי זאת אנחנו? אנחנו זה עם ישראל. נו, זה בסדר, אז הוא רוצה להשתתף, אז מה יש? הוא לא רוצה להשתתף, זה הקטע, אני אומרת לו. הוא לא רוצה להשתתף, אז זה שיהיה, זה הכל. תשמעי, אין להם כסף, אף אחד לא ייתן להם גם הלוואה, לא בבנק, לא בשום דבר, אין להם לא זהות, לא בתים. הם חיים פה בקש במזומן, מה שהם מרוויחים בעבודות מזדמנות פה ושם, בשביל לשלם לשכירות. עזבי, הם לא מאיימים עליי, בשום צורה. רק חוץ מפשע, חוץ מהפרות סדר, זה כן. זה נכון. אבל חוץ מזה, מבחינה כלכלית הם לא מאיימים עליי. אני רואה, הם ילדים קטנים אתיופים. עכשיו אתיופים עם סודנים לא משתלבים, הם במלחמה באפריקה. שניהם במלחמות, ביניהם. על שטחים. כל המלחמות על שטחים. קיצור...